אסף טפירו, אני בן 42. אני גר בעיר בית שמש. עד גיל חצי שנה שכבתי בבית חולים בוואקום, בין חיים למוות, ורק בגיל חצי שנה מלו אותי. ילדותי לא הייתה פשוטה. היה לנו בית מאוד מאוד נוקשה. עד שבגיל 12 הלכתי לסבתא להיות אצלה. בגרתי, יצאתי לישיבה, לאחר שנתיים יצאתי מהישיבה. הייתה ירידה בדת. כך התגלגלתי לתיכון וסיימתי את הלימודים שלי בתיכון כללי. התגייסתי לצבא. בצבא הייתי בבסיס לוחמה וצליחה של צנחנים בסנור, ושם לראשונה שמעתי את המושג הזה, סיאנסים. באחד מהסיאנסים שעשינו, ירדה שם הנשמה של יהודי, שנפטר לפני 20 שנה. שאלנו אותו, מי אתה? אז הוא אמר את השם שלו, מה אתה רוצה? הוא אמר, אני רוצה תיקון. מה עשית? הוא אמר, חיללתי שבת. מה זה חילול שבת? מה עשית? הוא אומר שהוא היה עומד בכניסה לדיסקוטקים ומחתים לאנשים כניסה שמה. הוא אומר, אני מבקש, תגידו לי קדיש, אין אף אחד שומר עליי קדיש. הוא אומר, יש לי עוד חבר שנמצא כאן איתי, הוא לא יכול לדבר. הוא מחפש גם תיקון, אבל הוא יודע שהוא לא יכול לקבל את התיקון. תשאלו אנשים אם אפשר לתת לו תיקון. הוא היה הולך ומביא את האנשים האלה שיכנסו לדיסקוטק הזה, למקום הזה בשבת. אמרנו לו, זה חילל שבת גם. אז הוא אמר, כן, אבל העונש שלו מאוד מאוד קשה. הוא חטא שהוא חילל שבת, הוא גם גרם לאנשים לחטוא. אמרנו לו, מה עושים לו שם? מה העונש שלו? הוא אמר שהעונש שלו הוא כזה. הוא הולך ואוסף עצים לעצמו, ואחרי שהוא אוסף את העצים האלה לעצמו, הוא מדליק אש וקופץ לתוך האש הזו, ושורף את עצמו באש הזו. ואחרי שהגוף שלו מתקלה, באים מלאכים ומכים אותו בשוט, מרכיבים לו את הגוף, ושוב פעם הוא הולך ואוסף עצים. זה העונש שהוא קיבל שם. הוא יכול לקבל תיקון, החבר שלו לא יכול לקבל תיקון. הוא ביקש למסור את המסר שחילול שבת זה דבר שהקדוש ברוך הוא מאוד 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 כואב לו, כי אנחנו שורפים את הבת שלו, הבת של הקדוש ברוך הוא. היה עוד סיאנס שעשינו שם, וירדו שם שני נשים. אמרנו להם, מי אתם? הם אמרו שהם נשמות שמצאות במקום גבוה, וניתנת להם רשות לבוא ולספר מה זה מעלת חסד שם בשמיים. הם אומרות שהם קבעו ביניהם, שהם ייפטרו, אז הם תבואו לאחת לשנייה ותספר לה מה קורה שם. ואכן אחת מהם נפטרה, והיא באה לחברה שלה, והיא ביקשה להראות לה איפה היא נמצאת. והיא לפתה אותה למקום שמאוד מאוד מאוד יפה. היא אמרה לה, אבל את נמצאת במקום יותר טוב ממני, יותר גבוה. עתיד לך מקום יותר גבוה? היא שאלה אותה למה. היא סיפרה לה שביום מן הימים, הם היו מהלכות בדרך, פגשה אותם איזה מישהי שביקשה לדעת לאן להגיע, והיא הרימה את היד וסימנה לה ביד איך מגיעים, זה נתן לה מדרגה הרבה יותר גבוהה ממנה. המאמץ הזה להרים את היד, זה גם סוג של אחד מהסיאנסים. השתחררתי מהצבא, יצאתי לחיים, היה לי בעצם הכל. הייתי חילוני גמור, הייתי נהנה מהעולם, חיים טובים, לא חסר כלום. יוצא, נהנה, מבדל. שכחתי את הסיאנסים, שכחתי מה אמרו הנשמות, שכחתי מה זה חילול שבת שהם אמרו שלא טוב לחלל שבת. הייתי חוזר מבילוי, מרגיש ריקנות, מרגיש מוות, לא יודע למה. ככה במשך כמה שנים. התחלתי לערער עם עצמי, אולי הכיוון, הדרך לא טובה. היה מגיע אלינו לבית שמש רב באופן קבוע בשם הרב דן מחבר. שמעתי עליו שהוא רב גדול וכדאי להגיע אליו לשיעורי תורה שלו והוא מקבל קהל אחר כך. אמרתי בסדר, ננסה. נכנסתי והתיישבתי והוא הסתכל עליי והוא ראה עליי שעשיתי הרבה סיאנסים. הוא אמר לי שהנשמות האלה שהורדתי אותם סבלו בגללי בגלל שהורדתי אותם ועשיתי להם הרבה צער והם יגיעו לפרה ממני. אני צריך לקבל עונש על מה שעשיתי וכדאי לי שיהיה לי דרך תשובה. התחלתי להתחזק. במשך תקופה ארוכה הייתי מפחד לישון בלילות, הייתי אוכל קפה בשביל להישאר ער. הייתי עוצם את העיניים, הנשמה שלי הייתה נופלת למקום שחור. ושם במקום הזה היו שם המון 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 נשמות שהיו מחכות לי שאני אגיע, והיו מרביצות לי עם שוט של אש. היו צועקות, הנה הוא הגיע, היו תשוט אותי והיו מרביצות לי. הייתי מנסה לברוח מהם ולא הייתי מצליח. ואני יודע שאני נמצא כאן במיטה, ואני מנסה לפקוח את העיניים ולא מצליח. הם צעקו לי שהם הנשמות שהורדתי אותם בסיאנסים, שעשיתי להם צער גדול, והגיע הזמן להיפרה. כך זה היה תקופה ארוכה. כשהתחתנו, אני ואשתי, בשרנו שהיא לא יכולה ללדת. הרופאות אמרו לה שיש לה בעיה, בעיה עם החצוצרות. יש לה גידול שהוא קוטל את הזרע. וכדאי לנו להתחיל בתהליכים של אימוץ, כי לא יהיו לנו ילדים. הכרנו צדיק מהעיר אשקלון, קראו לו הרב דוד קדוש. והגענו אליו, סיפרנו לו מה שהרופאים אמרו. הוא ביקש שנפתח באיזשהו ספר, ספר תנ"ך, ופתחנו שם. הוא בירך את אשתי, והוא אמר לה, אל תדאגי, תעשי כל מיני דברים, ובעוד 40 יום תבואי איתי ובשרי לי שנפקדת. היא עשתה את כל מה שהוא אמר לה, וכעבור 40 יום היא נפקדה. כשאשתי הייתה בחודש הרביעי או החמישי, הרגשתי רע מאוד. אמרתי, בבקשה, היום בערב תשגיחי עליי.
אמרתי לה, אני מרגיש שאני הולך למות היום. ניסתה לשמור, עד שנרדמה. עצמתי את העיניים, נרדמתי. אבל לא יכולתי להישאר ער. ובאותו רגע, הרגשתי שהנשמה יוצאת ממני, מגיעה לתקרה, ואני מסתכל על הגוף של עצמי, ואני יודע שאני ישן. אני רוצה להתחבר לגוף. אני לא יכול. ואני צועק לעצמי שאני אקום. אני לא מצליח להתעורר. ואז הנשמה חוצה את התקרה, ומגיעה לשמיים. אני חוצה את השמיים ועוד ועוד ועוד. ופתאום אני רואה את כל כדור הארץ. ואז אני מגיע למקום מואר. ואני מרגיש שאני נמשך לאור הזה. ושם התחלתי לקבל הבנה. אני יודע שאני נמצא במקום שהוא התחלה דרך לעולם אחר. ואני מתחיל ללכת לכיוון האור, ומרגיש רוגע, מרגיש טוב. ודובר אנשים באופק, ואני לא מכיר אותם, מחכים לי, קוראים לי, שאני אבוא אליהם. וכמה שאני מתקרב אליהם, הם נעלמים. אני חוצה את המקום הזה, ואני מגיע למין רקיע. ואז אני מרגיש שמלווים אותי. ואני שואל, איפה אני? אומרים לי, אתה נמצא בעולם האמת. היה שם מקום שהוא היה עם המון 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 איגלויים כאלה קטנים. ואני שואל את אותו מלאך שמלווה אותי, מה אלו? אמר, זה עולם ההמתנה של הנשמות. מה הן עושות פה? הן ניזונות כאן. ובאיגלויים הקטנים האלה יש אור, ויש שם חלק עם חושך, ויש חלק עם אור קטן. אמרתי לו, למה אלה עם חושך? אומר, אלה לא עושים בשבילם שום דבר בעולם למטה, וגם אין להם כל כך זכות. ואלה עם קצת האור, מדי פעם נזכרים, מדי פעם עושים להם איזה קדיש ואיזה שיעור. ואלה עם האור הגדול, עושים להם כל הזמן שיעורים וכל הזמן לעילוי נשמת. ופה הם נמצאים, עד שיקראו לבית דין של מעלה ויתנו להם את גזר הדין שלהם. הגעתי למקום שהוא בור מאוד מאוד גדול, חשוך, וכופפו לי את הראש, אמרו לי, בוא תראה. והייתי שם עולם עצום, אין ממדים למקום הזה. מלא בעקרבים גדולים, מפחידים מאוד, מלאים בארס. ויש שם אנשים שצועקים, צורחים, והעקרבים האלה מקישים, עוצים אותם ומפחקים להם את הגוף, ויש שם מלאך שמחבר להם את האיברים בחזרה. הגעתי למין שדה כזה גדול מאוד, ואני הולך בשדה הזה, ואני רואה כרכרות, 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 דוארות, ואני לא מבין איפה אני נמצא. אני שואל אחד מהעגלונים שם, מה זה זה? מי אתם? אסור לנו לדבר, אנחנו בדרך למשפט. אני יכול להתלוות אליכם? אמרו לי לא. אמרתי להם, למה? אמרו לי, אנחנו בדרך למשפט שלך, אתה כבר תגיע. המשכתי ללכת בשדה הזה, והגעתי למקום שבו בתודעה שלי אני יודע שזה בית דין של מעלה. יש שם שולחן מאוד מאוד ארוך, בצבע לבן בוהק. יושבים שם המון המון דיינים. יש שם אור מאוד מאוד חזק שיושב באמצע, שקשה מאוד להסתכל בו, וכשמסתכלים בו הוא מאוד מרגיע. שאלו אותי, מי אתה? מה השם שלך? אז אמרתי, אני אסף. באותו רגע שאמרתי, אני אסף, יצא קול גדול בשמיים, שקרן, שקרן, שקרן! וכל העולמות שם רעדו שם. הורדתי את הראש מהבושה שלי, רציתי למות בחזרה. שאלו אותי שוב פעם, איך קוראים לך? אמרתי שוב פעם. שוב פעם הכל יצא, שקרן, שקרן. משם מצד ימין הייתה איזה דמות שהתחילה לבוא לקראתנו. היא נעצרה לפני הבדים ושאלה רשות אם היא יכולה לדבר. שאלו אותה, מי את? אמרה, אני הסבא שלו. מה השם שלך? ניסים, בן יהושע. מה את רוצה להגיד? הוא לא יודע. קוראים לו גם ניסים, על השם שלי. הוא לא משתמש בשם הזה. סיימת לדבר? כן. לכי מכאן. שאלו אותי, איך קוראים לך? אמרתי, אסף ניסים. אמרו לי, אמת. אתה יודע איפה אתה נמצא? אמרתי, כן, בבית דין של מעלה. אתה מוכן למשפט? אמרתי כן, ואז יצאו כף מאזניים ענקיות, וכל הכרכרות התחילו לעלות לכף מאזניים. אלו לימין ואלו לשמאל. ראיתי שם מלאכים, זה קצוץ כנפיים, זה בלי ראש, זה בלי רגל. ומלאכים שחורים, בריאים ושמנים וגדולים. לעומתם מלאכים לבנים, והתחילו לדון אותי. אנחנו נראה לך, ואתה תגיד, ירד מסך גדול, והראו לי את כל החיים שלי באותו רגע, בשנייה אחת. אתה מודה? זה החיים שלך? אמרתי כן. אתה מוכן לדין? אמרתי כן. ואז נגזר הדין. אמרו, נגזר הדין, גיהנם. ואז הגיעו שני מלאכים שחורים מפחידים, שעומד לימינם, מלאך מאוד מאוד גבוה, מלא עיניים, ונתן להם פקודה לקחת אותי לגיהנם. והתחילו להוביל אותי לגיהנם, ואני צועק, צורח, מתחנן, ואני מתחיל להרגיש חום מאוד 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 גדול, והגוף שלי מתחיל לשרוף. כעבור כמה צעדים, נשמע צעקה גדולה בשמיים, מפסיקים על המלאכים להוביל אותי לשם, אני אתן את הוראה להחזיר אותי לבית דין, ואני עומד עם ראש כפוף למטה, מתבייש. הגיע מכאן איזשהו מלאך קטן, וביקש רשות לעלות לכף המאזניים. אותו אחד מלא בעיניים צעק, אמר, מה פתאום? היה גזר דין, מה פתאום? אין דבר כזה. ואז האור הזה כעס, אמר, שקט. אני כאן מחליט, עלה לכף המאזניים. והמלאך הקטן הזה עלה לכף המאזניים ואיזן את כף המאזניים. והוא שאל אותו, מי אתה? הוא אמר, אני מצווה. איזו מצווה אתה? הוא אמר, אני מצוות כיבוד הורים. הוא אמר, אני רוצה שתחזירו את הסרט אחורה בחזרה. אני אגיד לכם איפה אני נמצא. והחזירו את הסרט, ואחרי מיליונית של שנייה אמר, לעצור כאן. ושם אני רואה אותי בגיל 6, שאמא שלי שולחת אותי למכולת לקנות לחם וחלב, יום שישי בצהריים, אמא במרפסת, ואני חוצה את הכביש. ומכונית מגיעה, ומניפה אותי 30 מטר, ואני אף ואני נוחת על הראש. בתוך כמה דקות מגיע אמבולנס, מעלים אותי לשמה, עושים לי החייאה, אחרי 10 דקות מצליחים להחזיר אותי ולייצב את המצב. אומר, מה הדין הזה? דין עוולה, איפה שכר של כיבוד הורים? צועק אותו מלאך, תראו איזה מסירות נפש.
פתאום כל הפנים, כל הדיינים נהיו המאופלים. היה שם הרב עובדיה יוסף, היה שם הרב כדורי, הרבי מלובביץ' ישב שם, הרב מרדכי אליהו, שהיו שם גדולי העולם. האור אמר שאני יכול לחזור למטה, אבל הם לא יעזרו לי לחזור. אם אני מצליח לחזור, אני אצליח לחזור לבד. ובאותו רגע נזרקתי, מצאתי את עצמי בשדה. אני מהלך בשדה הזה, ואני רואה באופק בית קטן, מואר, ואני מתקרב לבית הזה, וכמה שאני מתקרב, אני רואה שזה בית כנסת בממדים אדירים, ואני נכנס לשם. ואני רואה המון, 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 המון נשמות עטופות בטלית. וכשאני נכנס, הם צועקים, זוזו הצידה, הוא לא משלנו, הוא מהחיים, הוא לא מכאן, הוא לא שייך אלינו. ובסוף בית הכנסת עומד שם רב עם הגב אליי, אומר לי, שלום עליכם. ואנחנו יוצאים מדלתות בית הכנסת, ובית הכנסת נסגרת, ורק אני איתו לבד. אנחנו מתחילים ללכת, והוא תופס לי את היד ומנטף לי את היד, ושאל אותי, מה שלום אבא? מה שלום אמא? אתה מקפיד במצוות כיבוד הורים? תקפיד במצוות כיבוד הורים. כשתחזור למטה, תגיד לכולם שמצוות כיבוד הורים זה מצווה שבין אדם לחברו הכי גדולה שיש בתורה. צריך להקפיד בה מאוד. מי שלא עושה כיבוד הורים, כאילו שהוא מזלזל בקדוש ברוך הוא. תקפיד במצווה הזאת מאוד. ואנחנו הולכים, אנחנו מגיעים לשער כזה קטן ונמוך, ופתאום מגיעות המון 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 נשמות, והשער נפתח, והן באות אליו, והוא מברך אותם. ואני רוצה להיכנס בשער, והוא עוצר אותי. אומר לי, אתה לא יכול להיכנס. אמרתי לו, למה? הוא אומר, זה השער של עולם הנשמות. מכאן הן ירדות, הן מתעברות בגוף של האישה. אתה כבר שם, אתה לא יכול לצאת מהשער הזה עכשיו. אני רוצה לתת לך כמה מתנות. אמרתי לו, בבקשה, אני מאוד רוצה לחזור, תעזור לי. אמר לי שאני נותן לך את הכוח של ספר תהילים. הוא אמר לי, על הצער של הנשמות, כנגד זה, יש לי 6 מיליון נשמות שיהיו קשורות בי. צריך לעזור להם בדרך תשובה. איך אני אגיע לשש מיליון נשמות? הוא אמר, שזה יגיע, אתה תדע. אמר שהוא יעזור לי. אמרתי לו, הרב, יכול להגיד לי מי אתה? ואז הוא אמר לי, אני הבעל שם טוב. הוא הניח את היד שלו על הראש שלי, וירדתי לתוך הגוף בחזרה. התחלתי לפגוש אנשים, לא מכיר אותם. פונים אליי ברחוב, תעזור לי, תעזור לי. יש לי בעיה בשלום בית, יש לי בעיה פה, אני לא מכיר אותם. אני לא פסיכולוג, מי אני? אני פותח את הספר תהילים ואני רואה שם דברים. אני רואה אותיות שזזות, עונים לי תשובות, מה נגיד להם? מאותו יום של המוות קליני הזה, התחלתי לראות חזיונות, התחלתי לראות דברים, המון מסרים שמגיעים אליי. לילה אחד קמתי, פתחתי את החלון, ועפתי אחורה מהפחד. אני רואה את השמיים פתוחים, רואה צבאות, צבאות של מלאכים, נהרות של דם, המון, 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 המון הרוגים, ואני שואל, מה זה? ואני רואה מלאך עומד מהפינה הזו, מלאך עומד מהפינה הזו עם חרבות, ואומרים לו, אתה נמצא במלחמת גוג ומגוג. ככה זה? אמרו לי, ככה זה, אם לא יהיה תשובה בישראל. לילה אחד אני ישן, ואני רואה את עצמי נמצא ברחוב. כל העולם משתנה, זה לא העולם שאני מכיר. השמיים בצבע אחר. יש דמות שמה, למעלה בשמיים, בצד ימין. דמות משיש, ופתאום יורד מהשמיים איש אחד. ואני שואל אותו, מי אתה? אומר, אני משיח בן דוד. ושמים לו כתר על הראש, ומתחילים להוליך אותו, תהלוכה של אנשים, לכיוון ירושלים, וכולנו עולים למעלה. ויש שמחה מאוד גדולה. בתחילת שבוע ראיתי שיש רעש מאוד גדול בשמיים. הגזירה מאוד קשה, מאוד גדולה על ישראל. ושם ראיתי גדולי עולם שעומדים ומתפללים בשביל לבטל את הגזירה. ראיתי שם את רב שמעון בר יוחאי עומד שם ומתפלל. בעל שם טוב, הם עומדים עם כל צדיקים, עם מחלות של צדיקים להתפלל. התפילה לא הצליחה להתקבל. הגיע רחל אמנו, אמרה לו, ריבונו של עולם, זה הילדים שלי. והתחילה לבכות. ואז יצא הכל ואמר שהגזירה הומתקה. ירד גשם חצות לילה, מתי שראיתי את זה. ואמרו לי שהגשם הזה זה הדמעות שלה, של רחל אמנו. יום לפני 9 באב, ראיתי 4 מלאכים שעובדים בקצוות תבל ומחזיקים את העולם עם חרבות. והם צועקים שהגיע הזמן, הגיע הזמן להיגאל. שאלתי אותם, אם הזמן הוא במלחמה? אמרו לי שלא מחייב, אפשר בתשובה. אבל זה הזמן, וצריכים עכשיו להיגאל. ראיתי שתופרים שם בשמיים, ציצית, בגד כזה ארוך, מלא מלא בדם, מלבישים אותו על משיח, קדוש ברוך הוא איתו ביחד, ואומר לו שעכשיו רוצים להתנקם בכל ההרוגים של עם ישראל שנהרגו. הנשמה שלו של המשיח עכשיו שם בשמיים, צריכה להתחבר עם הנשמה של המשיח כאן, פה בארץ, שהוא נמצא כאן איתנו, ובאותו רגע שהנשמות התאחדו, משיח בן דוד יתגלה לעיני כל העולם, ומיד הגאולה. מקבל הוראות, הוא פועל, הוא כבר יודע שהוא משיח בן דוד, הוא לא יכול להתגלות, כי הנשמה עדיין לא התחברה, כל רגע זה אמור לקרות.
שהתחלתי להיות מחובר לרב דן מחבר. הוא אמר לי שהוא יודע מה קורה איתי, הוא מלווה אותי. הוא אמר לי שיום מן הימים אני אפגוש רב גדול, והמפגש הזה בינינו יעשה הרבה רושם. זה יהיה דרך תיקון, דרך תשובה. זה לא יבוא בקלות. הוא רמז לי כל הזמן שיש חלק בגאולה בדבר הזה. יש דבר מאוד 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 קשה שמעכב את הגאולה, לסרט משיח בן דוד מלהתגלות, ומפיל הרבה חללים, וזה הצניעות. כל אישה שהולכת בצורה שהיא לא צנועה, נגיד זה ההלכה, מפילה חללים. פעת המשפחה זה דבר מאוד מאוד מסוכן. צריך להיזהר בזה יותר מאשר מנזרים מאש. תראו לי שם אישה שאין לו שומרת על טהרה, ובאה בייחוד אותה נשמה שהיא יורדת בגוף, נשמה מקוללת. ראיתי אישה שסחבו אותה לגיהנם עם השערות כמו שלה. שאלתי למה. אמרו לי, הייתה מוכרת פאות. מה הדין שלה? תשובת המשכן. לשכנע אנשים שילכו עם מטפחות ראש, עם כיסוי ראש, והיא קיבלה על עצמה תשובה. והסכימו לה לחזור לעולם הזה. ראיתי את הדבר מפחיד. אדם שפגע מברית שם, שהוא מת, אז מלווים אותו ונפרעים ממנו אחר כך. כל אותם טיפות, הוא פגע. כל אחד לפי הרגל שלו, ומייסרים אותו, ומקים אותו. אותו נפטר נמצא במקום חשוך, ושם כל אותם טיפות שהוא פגע, מייסרים אותו יסורי מוות. ודורשים לו כל הזמן, אוכל, אוכל, אוכל. וסתם, וזה הדין שלו. צריך לחזור בתשובה, ולאמין בהשם באמונה שלמה ותמימה. בלי תנאים ובלי שאלות. הייתי אור גדול, ובתודעה אנחנו יודעים שזה הקדוש ברוך הוא. מהעבר השני של ההר עומד מלאך המוות, וכל בני ישראל עוברים כמו צאן. ומה שעושה הקדוש ברוך הוא, לוקח אותו ומשמיד אותו. והוא מראה לעם ישראל שלא יהיה כלום. אנשים עוד יצעקו על קושי בפרנסה, שלום בית, הרבה איסורים. כל זה בא מחיסרון באמונה. אין עוד מלבדו. אהבת השם, אמונה בהשם. זה דבר שאנחנו צריכים להגיע אליו. בדור הזה אין תינוק פייסבוק. כולם יודעים הכל, התורה נתונה לכולם, יש אחד שבוחר לא לדעת. יש כאלה שהנשמה שלהם עטופה בקליפות, לעשית האחרה, טוב להם שם. הם בוחרים ברצונם להיות שם. לעתים הקדוש ברוך הוא נותן להם זיק של התעוררות, הם לוקחים את זה, מתחזקים. ויש כאלה שלא משתמשים בזה. זו התקופה, זה הזמן. משיח בן דוד, כשיגיע ויתגלה, הוא מסתכל לאנשים בפנים ואומר להם את החטאים. אנשים ימותו מהבושה של החטאים. ראיתי שמשיח בן דוד מריח אנשים מרחוק, יש לו כוח הריח. הוא לא מסוגל להיות ליד אנשים שקר ומרמה. לכל מי שירים יד נגד תורת ישראל, נגד תלמידי חכמים, נגד בחורי ישיבות, אין לו חלק לעולם הבא. הוא לא יזכה להיות בעתיד לבוא. הראו לי שם החיזיון מאוד קשה. הראו לי שהקדוש ברוך הוא לוקח מפתחות בכבודו בעצמו, וזורק אותם, והסמך מהם תופס את המפתחות, והוא שואל אותו מה זה. הוא אומר, זה מפתחות העולם. תעשה בעולם מה שאתה רוצה. תעשה את כל הניסיונות שאתה רוצה. הכל מסור לך. חוץ מלגוע בעם ישראל, הם לא שלך. אני מגן עליהם. תהפוך את כל העולם. תעשה את כל הניסיונות. תוציא בחורות הרחובות. אני מנסה עכשיו את בניי. אני צורף אותם. זה הזמן של הגאולה. זה מה שהוא עושה. אנשים טיפשים, לא מבינים. חושבים ליהנות, לבלות. יש מחר. לקום בוחותיים, מתכננים את עוד שבועיים. אין מה לתכנן, הוא סובל. משיח בן דוד, הוא סובל את כל האבונות של עם ישראל על עצמו. הוא פצוע, חבול. כל רגע הוא יתגלה, כל שנייה, אנחנו מעגבים אותו. לעומת זאת, כשהוא יתגלה, הוא יראה בן אדם פשוט ברחוב, עם כיפה ופאה, הוא ירקוד וישמח איתו. והוא יגיד לו, איך אתה בדור כזה, עלוב ורקוב, הלכת כמו בן של מלך עם כיפה בלי להתבייש ועם פאות. איך יש לך זקן בדור שכזה? אשריך ואשרי יולדתך. אני רוצה להגיד לעם ישראל שאני הקטן, אסף ניסים בן אסתר, פריתי מוות קליני, כשהייתי שם למעלה, יש עולם הבא, יש עולם האמת, תחזור בתשובה מתוך אהבה, אין צורך בייסורים. כל הגאולה שלנו תלויה בחזרה בתשובה מתוך אהבה, מתוך חסד, באמונה תמימה, פשוטה, אין זמן, תחזור כבר היום. כל אחד שחוזר בתשובה שיקח איתו עוד אחד, עוד יהודי, עוד יהודייה, כל דבר קטן אחד כזה יוצר עולמות שלמים למעלה ועושה הרבה רעש. משיח בן דוד רוצה להתגלות, צריך להתגלות, מתוך אהבה, מתוך שלום, לא מתוך מלחמה. וזה הזמן, לא בעוד חודש, היום. הקדוש ברוך הוא מכיש את הכל. כל מה שקורה עכשיו בעולם זה שנייה לפני הסוף. יש הרבה בלבול. נחזור היום בתשובה. כי כשהוא יבוא ויתגלה, אין תשובה. גמרנו, גמר הכל. אין תשובה שמשיח בן דוד מתגלה. וחבל לנו לפספס חיים שלמים באבל ושטויות. הגאולה תבוא ותלויה בכל אחד ואחד מאיתנו.